שלום לכולם, נעים מאוד, קוראים לי קרן, קרן סיקסיק, ואני שמחה מאוד על ההזדמנות להעביר ככה נקודת מבט חדשה על סדר עבודת יום כהן גדול ביום כיפור במסגרת בית מדרש פתיחתא. אז ככה לפני שנתחיל נפתח את הלימוד בברכה שאני נוהגת לברך, ולבקש לשם יחוד קדושה ברכון שכינתה, תהיה השעה הזאת שעת רחמים ואת רצון מלפניך, יהיה לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אז רגע לפני שניכנס לטקסט ואני אציג אותו, אז ניתן הקדמה קצרה ככה על ההקשרים שמהם נובע הלימוד. אז אני במשך הרבה מאוד שנים משוטטת בתוך הטקסטים העבריים, ממש מגיל 12, זו אהבה מאוד גדולה שלי. ואחד המפגשים המרתקים שנתקלתי בהם זה באמת הקשר לימי קדם. בעצם בתוך הטקסטים ככה נגלו בפניי הקשרים שממש חוט שני, סוג של אבולוציה רוחנית שהדרך העברית עברה והתפתחה, כשהיא עדיין יונקת מהעולם הקדום ומריטואלים רוחניים שהיו בעולם של ריבוי אלים ובעולם שבעצם היו בו המון המון ריטואלים שהשתנו והתפתחו, ואת חלקם אנחנו יכולים לראות עד היום בתוך הדרך החדשה שנבנתה, שבגדול הכותרת שלה היום מונותאיזם וההליכה אל עבר אמונה באל אחד. זה קרה ביהדות וזה קרה בהרבה מובנים אחרים, ויש לזה השפעה מאוד מאוד עמוקה שלנו כחברה אנושית ובחיבור הרוחני שיש בחברה האנושית. ואנחנו נתחיל לראות את זה ככה דרך הטקסט, ולאט לאט להבין את זה קצת יותר. אני אציג אותו ואעלה אותו. אוקיי. אז ככה מאוד חשוב לי להבהיר שסדר עבודת כהן גדול ביום כיפור זה טקסט שמתייחסים אליו מאוד מאוד בכבוד ומאוד בזהירות, ושליח הציבור ככה ממש מתבקש להיות באיזשהו מקום מאוד מאוד נקי וטהור כשהוא מקריא את הטקסט הזה שמופיע באמצע היום, ממש בזמן מאוד מאוד שיא של יום הכיפורים. אז לכן בחרתי שאנחנו לא נקרא את כל הטקסט, אלא ניקח ממנו קטעים, כי זה באמת דורש מצב תודעתי מאוד מסוים. אז אני פשוט אתחיל לקרוא, אנחנו נתחיל עם החלק הראשון שפותח, דרך אגב רק כמה מילים על הטקסט הזה. הוא לא ידוע מי המחבר שלו, המקור שלו הוא לא מהספרים ומהמקורות הידועים, אבל הוא כן הפך להיות טקסט קנוני ומאוד מאוד חשוב, אז ניתן לו את כבודו ונתחיל לקרוא. אתה כוננת עולם מראש, יסדת תבל והכל פעלת ובריות בו יצרת. בשורך עולם תור ובור וחושך על פני תאום. גירשת אופל ויצבת נוגה, גולם תבניתך מן האדמה יצרת ועל עץ הדעת אותו פקדת. דברך זנח ונזנח מעדן ולא קיליתו למען ערך אפיך. הגדלת פריו ורחת זרעו והפריתם בטובך והושבתם שקט. ויפרקו עול ויאמרו לאל סור ממנו ואסירות היד כרגע כחציר אומללו. זכרת ברית לתמים בדורו ובזכותו שמת לעולם שארית. חוק ברית קשת למענו קראת ובאהבת מכוחו בניו ברחת. טעו בו אושרם ויבנו מגדל ויאמרו לכו נעלה ונבקע הרקיע להילחם בו. יחיד אב המון פתאום ככוכב זרח, מאור כסדים להאיר בחושך.
כעסך הפרת בשורך פעלו, ולעת שיבתו לבבו חקרת. לוויית חן ממנו הוצאת, תלה טהור מכבש נבחר. מגזעו איש תם הוצאת, חתום בבריתך מרחם לקח. נתת לו 12 שבטים אהובי עליון, עמוסים מבטן יקראו. שמת על לוי לוויית חן וחסד, ומכל אחיו כתר לא עטרת. אז באמת ככה נפתח הפיוט הזה. אחריו, אנחנו תכף נגיע, אבל מתקדמים לאט לאט אל עבר הטקס עצמו, הטקס הקדוש שקורה בזמן יום הכיפורים בקודש הקודשים, ובעוד מקומות בבית המקדש. בואו נתעכב רגע על הפסוקים הראשונים. אתה כוננת עולם מראש, יסדת תבל והכל פעלת בו ובריות יצרת. קודם כל ככה השימוש באופן כללי, הפתיחה של טקס כל כך מקודש בעולם הקדום, בהזכרת העולם הקדום, זה משהו שעורר בי שאלה וככה ביקש ממני להעמיק ככה בהקשרים שהוא מביא ואיזה תכנים. אבל כבר דרך זה אנחנו רואים הכרה בזה שהיה עולם קדום ושמשהו התפתח מתוכו. אז אתה כוננת עולם מראש. אפשר בעצם לפרש את המילים האלו להתכוננות לעולם שכבר היה קיים מראש, איזשהו השימוש בעולם מראש, זאת אומרת היה פה משהו לפני, אז מראש אתה כבר היה פה איזושהי התכוננות מתוך העולם שכבר היה אל עבר עולם חדש, אל עבר תפיסה חדשה. יסדת תבל והכל פעלת ובריות בו יצרת. יש פה שימוש במילה יסדת, לא סיפור של בריאה, למרות שיש פה הקשרים שמזכירים את רגע הבריאה, אבל פה הבחירה בעולם במילה יסדת, שזה בעצם מרמז על ביסוס מחודש של סדרי תבל, וזה בעצם מה שקרה באבולוציה הרוחנית, זה קרה במשך הרבה מאוד שנים, אבל כבר פה יש איזשהו ראייה יותר ממוקדת על הדבר הזה. וגם יש פה הכרה בזה שיש כמה עולמות, שיש ממדים שקיימים עולמות, שהיה עולם לפני, שעולם שבעצם יש פה התפתחות של עולם חדש, של מימד חדש, ושיש השפעה בין העולמות, בין הממדים, ויש חיבור ביניהם. והכל פעלת, זאת אומרת שכבר, שבעצם כל ההיבטים של העולם הקדום, של האופן שבו הייתה עבודה רוחנית, הם נלקחו בחשבון בעצם איזושהי הכרה של האנושות, ביטאה את הרוחניות שלה בצורה מסוימת, ועכשיו בא איזשהו משהו חדש, אבל הוא עדיין לוקח בחשבון ומניע פעולה אל תוך העולם הקדום הזה, פעולה של שינוי סדרי עולם. ובריות בו יצרת, אוקיי? בעצם אנחנו ישר כבר מדברים על גם איזשהו חידוש ביחסים בין אלוהים לאדם, כבר ממש במשפט הראשון. זאת אומרת שעל מנת להחזיק את היסוד הזה ואת ההתכוננות הזאת, נדרשות בריתות עם בני האדם, ברית חדשה בין אלוהים לאדם. אחרי זה הפסוק השני, בשורך עולם תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. גירשת אופל וצבת נוגה. אז בשורך, המילה הזו, היא בעצם היא מזכירה ומעדדת את המילה אישור, ישר. ומיד אחרי זה יש גם את על פני תהום. זאת אומרת שיש פה איזושהי פעולה על התהום, איזשהו מהלך שמבקש להוציא מהאופל אל האור, אל הנוגה, שפה בעצם האור מבוטא דרך המילה נוגה. אבל אני רוצה רגע להתעכב על נקודת מבט מעניינת, שהיא מראה בצורה מאוד מאוד מובהקת את היחסים בין האלים אל האל, בעצם במיתולוגיות, וגם במיתולוגיה העברית,
מתואר באיזשהו שלב מלחמות האלים, בעצם איך האל האחד הלך והתגבר על האלים, שכל אחד מהם ייצג איזשהו פן רוחני עבור בני אדם, וביחד זו הייתה איזושהי ממלכת אלים, ובעצם על פי סיפורי המיתולוגיה והמון המון תרבויות, היו התנצחויות, זה בדרך כלל זה מלחמות שהן מלחמות רוחניות, מלחמות דת, ובעצם מראים לאט לאט איך מפעם לפעם האל האחד הוא זה שמתגבר או אוסף לתוכו תכונות מאלים אחרים. אז תוהו ובוהו, שזה תמיד כשהמילים האלה הן מופיעות, הן מאוד מרגשות אותי, כי מסתבר שבעולם הקדום היו שתי אלות שקראו להם בהו ותיאמת. והן באמת היו אלות מאוד רחבות, אחרי, זאת אומרת, אחראיות על הכל, תכף אנחנו נרד למה היא באו ומה היא תיאמת, ואיזה הם ייצגו, אבל איזה איכויות הם ייצגו, אבל שתיהן הם מין אלות אם. אחרי, המיתולוגיות האלים בנויה על זה שיש את האמא והאבא, או איזושהי סדרה של אבות ואימהות, שיש להם בעצם יכולת לחלוש על המון המון חלקים באנושות ובאדמה ובקיום, ואחרי זה יש להם ילדים, שבעצם כל אחד הוא מצטיין במשהו, למשל ענת היא הבת של אל ואשרה, והיא אלת מלחמה. אבל פה באמת מדובר בשתי אלות שהן כלליות כאלה, אימיות. אז אנחנו נקרא קצת הקשרים שמחזקים בעצם מרחיבים את ההכרה עם האלות האלה. אז סיפור הבריאה הבבלי מביא לנו את הקשר לתיאמת, והוא קודם כל מדבר על העניין של התהום, הקשר של תיאמת לתהום, היא מייצגת את התהום. היה זמן בו לא היה דבר מלבד החושך בתהום המים. השם תיאמת קשור ככל הנראה למילה האקדית תאמתו, ובצורה הקדומה יותר תיאמתו, המציין תיאם, ומקבילה למילה העברית תהום. בסיפור המבול של אצלנו בבראשית, נבקעו כל מעיינות תהום רבה, פירוש המילה רבה וגדולה, כמו סבתא רבה שהיא הסבתא הגדולה, אז זה בעצם עוד ביטוי לזה שהאלה הזו היא בעצם איזשהו משהו שקודם לכל האלים, והיא בעצם חולשת על הרבה דברים. ופה אנחנו גם רואים שחוקרי מקרא טוענים כי המושג המקראי תהום והביטוי המקראי תוהו ובוהו קשורים אל האלה תיאמת. זה ככה להכיר איזשהו מקור שהוא ממנו נשאב רעיון לעבר התפיסה החדשה. וגם על בהו, אז ככה זה איזשהו קטע של סיגל להרווה, נפטרה לצערי לא מזמן, ושהיא עשתה מחקר עצמי על האלה בהו, שהיא שומרית, היא גם מכונה בבא, כמו שאנחנו רואים פה, ועוד פעם אנחנו רואים פירוש המילים האלו עם הגבירה הגדולה, המאהבת הנעלה, המלכה הגדולה, אוקיי? משהו שהוא שוב מרחיב אל עבר מקומות של רוחב. בעצם בהו היא הכל, אלת החיים ואלת המוות, אלת הלידה ואלת החניכה המינית, אלת השמיים והגשם והמים, אלת הריפוי והאם המזינה המגוננת. אז בעצם יש פה איזושהי בקשה להעלות את התכונות של תוהו ובוהו אל מקום גבוה יותר. נמשיך הלאה. ובאמת נתקם על צוותא נוגה, וזה באמת ככה, זה משהו שלמדתי מחביבה, על בעצם על קליפת נוגה, שזה גם ככה נותן עוד איזשהו רמז לאדם וחווה, לתפיסה מאוד ראשונית של גן עדן, שברגע שהייתה אכילה מעץ הדעת, אז בעצם האנושות הייתה צריכה להתעסק בטוב ורע, זאת אומרת אם העולם הקדום היה יותר מחובר לאמת ושקר,
של מציאת אמת ושקר, האכילה מעץ הדעת בעצם מכניסה את האנושות לתודעה של טוב ורע, וקליפת נוגה היא המרחב הארצי שבו האדם עובר את התהליך לאיזון בין טוב ורע, הוא חווה את הטוב, הוא חווה את הרע, ובעצם המושגים של קליפת נוגה וההבנה איך להגיע לאיזון ביניהם, היא היציאה מתוך הקליפה אל עבר עין החשמל, זה ככה בשתי הרחבתי קצת על זה גם בהמשך, אבל רגע גם נתעכב על הגולם תבניתך מן האדמה יצרת, שבעצם גם יש פה איזשהו אזכור להתגלמות של תבנית אדם חדשה, והשימוש באדמה, השימוש באדמה, שבעצם האדמה היא גם אלמנט מאוד מאוד מרכזי בעבודה הרוחנית של העולם היותר קדום שעבר דרך חומר, זאת אומרת מן האדמה יצרו צלמיות ויצרו כל מיני כלים ששימשו את הריטואלים ואת הטקסים הקדומים. האדמה הייתה חלק מאוד מאוד משמעותי, גם אפשר לראות את זה בדיבור על המזבחות, ישנם פירושים שמדברים על איזה מזבח, יש ממש פירוט, אין את זה פה כרגע, אולי בפעם אחרת נדבר על זה כי זה נושא בפני עצמו, אבל בתוך המקרא יש התייחסות לאופן של המזבח שהוא הצורה שבה נכון לבנות מזבח לאדוני אל מול המזבח שנבנה בימים קדומים שבאמת הייתה בו הרבה יותר אדמה. המזבח שאדוני מבקש הוא כבר הרבה יותר עם סלעים, אבל העניין האדמה פה הוא מקבל היבט של באמת שינוי של היחס אליה, וזה גם שינוי באופן האדם, האדם והאדמה שהם מחוברים, האפר שבתוכנו. אז יש פה איזושהי יצירת אדם חדש, אבל היא נובעת מהאדמה, ושוב אנחנו חוזרים פה לעץ הדעת, שמרמז על האיזון בין טוב ורע, ובאמת משלים את ההתפתחות, כמו שדיברנו קודם, מקליפת הנוגה אל עין החשמל. קרה שזה ברור הדברים שאני אומרת. ונמשיך. דברך זנח ונזנח מעדן ולא חיליתו למען ערך הפך. אז בעצם יש פה איזשהו סוג של ביקורת בתוך המשפט הזה, שבעצם האדם בעבודה הרוחנית הקדומה שלו לא עלה מדרגה בפני לבד, זאת אומרת הוא לא מתוך עבודת החומר הגיע למצב שהוא בעצם פוגש את האלוהות בממד רוחני בלבד, שזה בעצם המפעל הגדול של ההתפתחות של האמונה העברית, ובעצם כל היחס בין האדם לאלוהות הפך להיות משהו שהוא מופשט, ושהוא, הרמב״ם מדבר על זה הרבה, על הגבול הדק בין ליצור מתאר לבין מתאר שהוא האלוהות, לבין בעצם את כל מה המוח שלנו משיג והעיניים משיגות, ובעצם כל החושים שלנו, איך עדיין שומרים את האלוהות הזו כמשהו רוחני ומופשט, למרות שהוא עובר בתוך הממד הפיזי שלנו. כי בעצם המהלך הזה, ככה אולי אני אוכל אפילו עוד יותר להמחיש אותו דרך זה שאנחנו חיים בעידן שהקשר בין האדם לאלוהים הוא ישיר. הרבה פעמים אנשים מרגישים את אלוהים בתוכם, מרגישים נוכחות כבר שאין בה מתווכים, לעומת העולם הקדום שבעצם היה צריך המון המון מתווכים בשביל להגיע לאל, והאופן שבו זה נעשה זה בעצם על ידי הפרדת החומר, מפסיקים עם הפסלים, מפסיקים עם התמונות, והאדם מתחיל לייצר יחסים ישירים עם האל. היום אנשים מגיעים להערה, פעם זה נגיד היה יותר נחלת הנזירים, ואנשים שככה באמת התנתקו לגמרי מהחומר, ויכלו להרגיש את האלוהות בממד רוחני, היום זה כבר דבר שיכול לקרות ככה יותר ויותר גם לאנשים בתוך החיים הרגילים. ובעצם החוסר יכולת של האדם הקדום להביא את עצמו ליחסים רוחניים מול האל, השאירו אותו בממד קצת ילדי,
והממד הילדי בא לידי ביטוי, זה שבכל דבר אני הולך אל האל, והוא דואג לי, אני שם לו מנחה, אני הולך למקדש הזה, אני הולך לאלה הזאת, כל אחד והכוחות שלו, וזה סוגר לי את החיים, עושים בשבילי את העבודה הרוחנית, ופה בעצם יש איזושהי בקשה להתבגר ולהיות יותר עצמאים. ובעצם גם המילה הזאת, ונזנח מעדן, זאת אומרת, זה מרמז שיכול להיות שבגן עדן בעצם הייתה כן תודעה שאפשרה לאדם לעבור מיידית מהשלב החומרי אל השלב הרוחני, ובעצם זה לא נוצל וזה לא נלקח, והמתנה הזאת היא נהרסה, נהרסה על ידי החטא. ולכן החלק השני, ולא כי ליטו למען ערך חפך, זאת אומרת פה יש איזושהי הבנה של האלוהות, ובעצם החלטה לא ללכת לכליה ולבריאה ממש מקודשת, אלא להפך, לאפשר עדיין את הדרך להגיע לתודעת גן עדן, לתודעת עדן, זאת אומרת למקום הזה שמחזיק באופן מאוזן את הטוב ורע, שרמת המוסר היא ככה לא קולקטיבית ועצמאית, ויש המון אמון וכולי וכולי, עוד דברים שבעצם תודעת עדן מאפשרת, ובאמת יחסים מאוד מאוד נקיים ומופשטים בין האדם לאלוהים. אז בעצם הערוץ הזה עדיין קיים, רק שצריך בשבילו יותר זמן, וצריך בשבילו אולי כמה וכמה דורות בשביל להגיע למקום הזה, ומשום כך הערך הפכה, זאת אומרת אין הגעה לכליה, אלא ערך הפיים נתינת אורך זמן. נותנים זמן בשביל להחזיר את תודעת עדן לאנושות. אנחנו נמשיך. זכרת ברית לתמים בדורו, ובזכותו שמת לעולם שארית. עכשיו, גם פה אנחנו רואים עוד מוצא שניתן לאדם בתוך האפשרות להתקרב באופן רוחני ובעצם לקיים את הברית החדשה שנוצרה בין האדם לאלוהים, זה דרך התמים, דרך התמימות. ואני חושבת שגם, וגם מעניין ממש את המילה זכרת, שזה עוד איזושהי ככה משיכת חוט מלימוד שחביבה העבירה בהקשר של הזכור ושמור. אני גם בתוך המשפט הזה יפה מאוד לראות איך הוא מתחיל בזכרת ואיך הוא נגמר בשארית, ששארית זה יכול להדהד את השמור, מה שנשאר, מה שנשמר, ובעצם השארית הזו שעברה אל העולם החדש שנובעת מתוך העולם הישן, השמירה הזאת היא מתאפשרת רק על ידי הזכירה, ללא הזיכרון השמירה הזאת מתפוגגת, וזה באמת גם בא לידי ביטוי בשמור וזכור, שבעצם נדרשת גם איזושהי פעולה של שמירת יום השבת למען הזכירה של המהות הרוחנית שעוברת בה. אוקיי, אז זה הזיכרון שנושא את הברית על המסתורין, על ימי קדם. ושוב, שארית מרמז פה לשמירה. חוק ברית קשת למענו קראת, ובאהבת ניחוחו בניו ברכת. בעצם הברית הזו החדשה היא ברית מגוונת, קשת, היא מלאה בצבא. עוד מרכיב חשוב שאלוהים נותן לנו פה בברית הזו, זו אהבה. אז אני חושבת שככה בתוך המהלכים האישיים, בהתקרבות ובהתעצמות הרוחנית, שווה לבדוק אם קיים מגוון ואם קיימת אהבה שניחוח, זאת אומרת שכל העבודה הרוחנית יש לה ניחוח של אהבה.
אז זה ככה באמת העמקה בחלק הראשון של אתה כוננת וההתעכבות באמת על הרמזים מימי קדם ועל ההתפתחות מהן. אז אנחנו נשאיר את זה כרגע, ככה נשאיר רגע את הטקסט הזה, ובהמשך אפשר יהיה ככה לרדת לעוד עומקים על עבודת כהן גדול שמתחילה להתפרס בהמשך הפיוט. אז תודה רבה לכם, שיהיה לנו כיפור מועיל ומחובר באהבה.